מי גורם שאנחנו נחטא? יצר הרע ושעבוד מלכויות. זה לא אנחנו. זה לא אני. ידידיה מאיר שלח לי את הטור שהוא כתב, הוא שולח לי כל שבוע את הטור שהוא כותב בעיתון בשבע. הוא תמיד כותב מאוד יפה, הוא מהטובים ביותר שיש לנו, אם לא הטוב ביותר. השבוע הוא שלח לי גם כן, מאוד נחמד, אני כבר השתמשתי בזה אתמול בלילה. שהוא היה צריך להגיד איזו הקדמה לפני סליחות, לפני קבוצה של ידוענים. אז הוא אמר להם סיפור חסידי. הוא אמר, שואלים אותנו, אנחנו עושים הצגות, מה אנחנו באים ראש השנה, יום כיפור, באים, מתפללים, הרי אנחנו יודעים מה היה אתמול, יודעים מה יהיה מחר. זאת אומרת שהיה איזה חסיד אחד שהיה מגיע לרבי שלו, תמיד היה מגיע עם כל הלבוש והסוס, עם הקפטן והשטריים. אבל הוא היה סוחר, וכשהוא יוצא למסחר, הוא היה לובש כמנהג הסוחרים. סתם בגדים רגילים. אפילו בגדים שיהודים בדרך כלל לא היו הולכים בהם. מה אומרת שעל אחד התנאים שם מסתפר קומי? זה היה הולך לדבר עם אנשי רומים. יום אחד הוא אומר, מה זה הצגה הזאת? אני בא לרבי, אני מלביש שטריים, אני לא רוצה לעשות הצעה להתחפש. הגיע נניח ראש השנה, הוא הגיע ככה עם הקסקט, חליפת ספורט שלו. הרבי שואל אותו, תגיד לי, מה זה? אז הוא הסביר לרבי, אני אדם ישר, אני לא, מה, אני מגיע לפה, אני רוצה להתחפש. אז חייך הרבי אמר לו, יש את זה. מה שאתה פה, זאת האמת שלך. שם אתה מתחפש. אז הוא אמר, כשאנחנו פה עכשיו, ראש השנה, זאת האמת שלך. כל השנה אנחנו מתחפשים. זה מה שאומר רבי אלכסנדר, אתה לא יודע מי אני. אתה לא יודע מי אני, מי האני שלי. היה לי סדרת פגישות ארוכה עם אחד מגדולי החזנים. סוג כזה של חזן שלא רצה להיות שקרן. ובקטע שהוא אומר בענייני אני ממס, אז כנראה היה משולב להגיד בקול כי חוטא הוא פושע אני. אז הוא לא רצה לשקר, אז הוא השתדל שיהיה לזה כיסוי. חוטא הוא פושע. הוא שחט בכמה תחומים עד היסוד. פשוט. המשפחה שלו נרסה. ניסיתי לעזור להם קצת, לא הצלחתי. הוא אומר לי שלא תחשוב, כשאני עומד לפני התיבה, בראש השם יום כיפור, אני בוכה, באמת. יש פיצול כזה, כולנו מפוצלים במידה מסוימת. אבל איפה האמת שלי? אז אתה רואה אותו עומד ובוכה לפני התיבה, או לפני העמוד שלו בבית הכנסת. אתה רואה אותו אחר כך. אתה מכיר, ראיתם פעם בית הקבוד בנתניה? אתה לא חסידי קלויזמן, חבל. בית הקבוד בנתניה יש, על יד הקבר של אבא שלי, של אמא שלי, יש את האוהל הגדול של הרבי מקלויזמן. אוהל מאוד פשוט. מאוד פשוט. ריק, פשוט, בעניין פשוט. אפילו יש מצבה קטנה. עליה כתוב פה נתמני, קוטיאל יהודה, הלמר שטם, אף ביתים רודניק. זהו. אף מילה לא יותר. לא הרב, ולא הצדיק, ולא הקדוש, ולא כלום. פה נתמן. הרב, אני חושב שכן כתוב, או רק ריש, קוטיאל יהודה, הלמר שטם, זל, בלי צדיק, אף ביתים רודניק. ככה הוא כתב שכתבו. על יד האוהל שלו יש שביל, משמאל השביל יש אוהל מעץ מהוגני. מה זה עם גינה בפנים? ומצבה מסוגננת. עליה כתוב פה נתמן איש תם וישר. מישהו ממשפחת בוטבול. והראש המאפיה של נתניה, רצחו אותו. עכשיו, אני כל פעם עובר שם. אני שוקל לשים אבן גם על הבוטבול. או לשים אבן על המצבה של הרבי מקלויזמן, לשים פרח על הבוטבול, לא יודע. לא מתאים לשים שם אבן, זה מקלקל את ה...
אני מפחד שזה בוטבול אחר לשמור לי איתם או שהוא לא יבין את העניין. זה מקלקל את האווירה שלי. מי שכתב את זה במשפחה שלי, סתם התכוון לכתוב. אני בטוח שהיו לו צדדים שהוא היה איש טעם וישר. אני בטוח שהיו לו צדדים כאלה. אני בטוח שהיו לו רגעים כאלה שהוא רצה לעשות טוב. השאלה, איפה האמת עכשיו? איפה האני בעצמי? איפה האני האמיתי שלי? בא רב אלכסנדרי ואומר, האני האמיתי שלי זה ברצוננו לעשות רצונך. זה האני האמיתי. מי השם? עשיו השם, שיעבוד מלכויות. הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא שרו של עשיו. מה אנחנו עושים ביום הכיפורים? לוקחים את הבנות איש תם, שמים את זה לראש עיר סעיר, ושולחים את זה לעשיו. אומרים לו, אתה אוהב? אתה השם. זה לא קורבן לסתם. פשוט להעביר אליו את האשמה. מעבירים אליו את האשמה. אתה הוא זה שהשם.